רק ב-690 שקלים, עכשיו, במסני חשמל, התמר המלאי. המחיר נמוך מדי, במסני חשמל. יש בעיה? ורדה עונה. מה הבעיה? אז תחליפי אותן לקריים של נורמנדי. רבותיי, עם נורמנדי זה פשוט להתקדם, וזה משתלם. ולמאזין הבא. סוף עונה, על אמת? על אמת! עכשיו בתמנון. כל קולקציית החורף עד 70 שקלים, כולל מילים ושקטים. תמנון. משכנתה זה מסובך, ריביות, הצמדות, מילים קשות, אבל לחסוך בביטוח המשכנתה זה פשוט. עוברים ל-AIG, ביטוח המשכנתה הזול בישראל, ויכולים לחסוך עד עשרות אלפי שקלים לאורך כל תקופת הביטוח. עושים את זה טוב יותר. על פי משאבו משרד האוצר בסכום של 500 אלף שקלים, במרבית הקריטריון. בשמחה, מה שבא, מנתק. צריך לקבל החלטות הנכונות, ושמי שיבחר אותם יבחר בתבונה. שנהיה מאוחדים, שצריך לעשות החלטות הטובות, ושבאמת יהיה זכות טעם. כן, זו הלהקה של מועצה אזורית יואב, שגם היא עתה היום. תודו שאת בשביל לשמוע את מיקי לוי שר, אין דין דינו. היה שווה פה הכל, נכון? תסכים איתי? אבל הוא יודע את כל המילים של השיר. אבל אני רוצה לחזור להתחלה ש... אמרת ש... את הדברים של אריה דרעי, אני חושב שיש חשיבות רבה למה שהוא אמר. ולא סתם, כנראה שמישהו צריך לקחת גרועותי. ואל תשכחו שבסוף, בסוף, בסוף, גם הוא נמצא לבוזלן. אני לא יודע דברי איתך לעצמו תפקיד של מתווך, אבל היום הוא נשמע פחות יותר תפקיד של מתווך. ויום הוא לראה שמח, איך הוא פה? יום הוא שמח, חד שמח, תודה רבה. ברור, תודה, חד שמח. אף על פי בניינים ב-70, 74 זה לא משהו. כמה תוכל את החיים בדרך כלל? 83, 84, נכון? טוב, בוא נקווה לעוד הרבה יותר גואטה. מה, זאת בסדר? אני שאלתי אותך. הגיע, מה? תגיד, בוא נגיד מילה על מקום שכנראה לא כדאי להכניס בו ילדים בימים האלה, זה ועדת החוקה של הכנסת, אמרנו איזה משפט בהתחלה, על ההצעה של רוטמן ועל הנכונות שלו, כן, שמחה רוטמן, יושב ראש ועדת חוקה, לשנות את הרכב הוועדה למינוי שופטים, כך שהאופוזיציה תוכל למנות את הנציג שלה. כן, גם הוא עשה עם דנדינו, כן, ויצא שהוא מחליט. יפה. אז קודם כל, בוא נפרק רגע את הספין הזה לפני באמת שנוריד את הכובע ונמחה בו כפיים ליושב ראש ועדת החוקה. מה יש בהצעה של רוטמן? יש, הוא מציע שיהיו בוועדה לבחירות שופטים 9 חברים. מהם 6 שרים וחברי כנסת, שאחד מהם, אחד בלבד, יהיה נציג האופוזיציה. והיא תוכל לבחור מי יהיה הנציג באמת תודה. אבל 5 חברי כנסת יהיו שרים וחברי כנסת של הקואליציה, מתוך 9. זה רוב אוטומטי. זה רוב אוטומטי שהקואליציה מוחלט. מוחלט. הקואליציה כן. תוכל לבחור את השופטים שלה. ותאמין לי, הם לא ישימו בוועדה אנשים שיש סיכוי אחד למיליון שלא עולה בתא הקואליציה. ואני רוצה לתת את הדעת למשהו שלא זכה לדעתי למספיק להתייחסות, משהו שיש בהצעה של שר המשפטים יריב לוין, שככה, אני מצטט, לא תתערב רשות שלטונית לרבות בית המשפט העליון בשבתו כבגץ בבחירת חברי הוועדה, ולא תתערב בהליכי עבודת הוועדה בשיקול דעתם של חבריה ובהחלטותיה. כלומר, החלטות הוועדה לבחירת שופטים יהיו חסינות מכל ביקורת וכל ערעור, פשוט החלטה סופית לגמרי. כך למשל... מוחלט, כי אם אני חבר בוועדה ואני רוצה לשים את אמא שלי שופט, שרה, אני שם אותה. למשל, ואם אתה חברי כנסת, 5 חברי כנסת של הקואליציה שרוצים למנות, סתם, אני רק תרחיש דמיוני לגמרי, מה הסיכוי שדבר כזה יקרה במדינת ישראל? למנות, למשל, את עורך הדין של ראש הממשלה לתפקיד שופט בבית המשפט העליון. אפשרי לגמרי. אפשרי לגמרי. הוא נשיא בית המשפט העליון. אפשרי לגמרי. אין ערעור על זה. אין ערעור על זה. אין ערעור. אפשר גם להרדיח שופטים, למנות שופטים, את מי שאתה רוצה, אין ערעור. אבל מה? האופוזיציה תוכל... להרדיח יותר קשה, בנימין, להרדיח יותר קשה. אז למנות. אבל מה? האופוזיציה תוכל לבחור את הנציג שלה בוועדה. האחד מתוך 9 חברים. איזה כיף. זה לא משנה אם יש לו איזושהי קרבה, איזה נגד, ניגוד עניינים, סיפורים. אין ערעור על זה. אין ערעור. אין ערעור בשום דבר. 24-06 בפירון הלוואה, עלולה לגרור חיוב בריבית פיגורים והליכי הוצאה לפועל, כפוף לתנאי הבנק. לגרור שנסון, בפעם הראשונה בישראל, כוכבי מחזות הזמר הצרפתיים, בהשתתפות תסמונת האופרה הקאמרית, ערב נוסף.
נוסטלגי ובלתי נשכח. משריהם של שרלס לבור, עידית פיאף, ז'אק ברל, איב מונטן ועוד. מ-19 ועד 30 במרץ ברחבי הארץ. כרטיסים ב-idd.co.il. מחפש רכב, בליסקר, מגוון גדול של רכבים מסחרים בתנאים יוצאים מן הכלל, אספקה מיידית וחשבונית הוצאה מוכרת. ליסקר, כוכבית 3900. כל מי שיצטרף לכרטיס האשראי